יש אומרים שקודם הקדושה יש לכוון לקיים מצוות עשה של ונקדשתי בתוך בני ישראל, וכן דעת כמה מהרבנים המקובלים. אולם לדעת רבותינו הראשונים אין מצוות הקדושה אלא מדרבנן, והביאו חכמים אסמכתא למצווה זו מפסוק ונקדשתי בתוך בני ישראל. בעיקר להלכה כדעת רבותינו הראשונים, בטוב שיכוון לקיים מצוות קדושה, בלי לחשוב בדעתו אם היא מן התורה או מדרבנן, והקדוש ברוך הוא יודע תעלומה, יצרף מחשבתו כפי הדין. מה שנוהגים, שכל הקהל אומר בקול רם ובניגון את נוסח הקדושה נקדישך ונרצח, ועונים קדוש קדוש אחר השליח ציבור, יש למנהג זה על מה לסמוך, וכן פשט המנהג בכל המקומות. כאשר השליח ציבור מגיע לקדוש קדוש קדוש, אם כל הציבור סיימו את תפילת הלחש, הנכון הוא שהשליח ציבור יאמר פסוק זה עם כל הציבור ביחד, ואפילו אם קולו אינו נשמע, אך ישתדל להגביה את קולו מעט יותר מכל הקהל. אבל אם יש חלק מהציבור שעדיין מתפלל בתפילת 18 ומאזין לשליח ציבור, על השליח ציבור לומר פסוק זה ופסוק ברוך כבוד השם בקול רם, באופן שקולו יגבר על הקהל והכל ישמעו את קולו. ואם קולו חלש, יאמר פסוק זה אחר ש הציבור יסיים לאומרו, ובכל אופן צריך שיכוון להוציא ידי חובה את אותם שאינם יכולים לומר בעצמם את הקדושה, ומותר לומר קדושה ברמקול, כל שהרמקול בא רק להגברת הקול, אבל כל השליח ציבור היה נשמע גם בלא הרמקול. ראוי לעצום את עיניו בעת אמירת הקדושה ולישא עיניו כלפי מעלה. טוב לכוון רגליו זו אצל זו שיהיו כעין רגל אחת, גם בשעה שאומר קדושה עם השליח ציבור, וטוב להחמיר לעמוד כך כשרגליו סמוכות זו לזו עד שהשליח ציבור יסיים ברכת הקל הקדוש. נוהגים לדלק מעט ולהרים עקבו מן הקרקע כשאומר פסוק קדוש ופסוק ברוך ופסוק ימלוך בקדושה, וכשאומר פסוק קדוש ידלק שלוש פעמים בכל פעם שאומר קדוש, ויהיו כל שלושת הדילוגים שווים זה לזה ולא ידלק באחד יותר מהשני. והדילוג היינו שירים מעט עקביו וגופו כלפי מעלה, ויישא עיניו למרום, אבל לא יקפוץ ולא ידלג יותר מדי. כשהשליח ציבור אומר לעומתם משבחים ואומרים, או בדברי קודשך כתוב לאמור, אל יאריך בהם, אלא ימהר לאומרם, שאם ימשוך בהם יש לחוש שהקהל יאמרו ברוך כבוד וימלוך קודם שיגמור, והווה כעין אמן יתומה. מנהגנו פשוט לומר נקדישך ונרצח, החף סופית בניקוד שווה ולא בקמץ, ואין לשנות ולומר נקדישך ונרצח הכף סופית בקמץ. המתפלל תפילת 18 והגיעו הציבור לקדושה אינו רשאי לענות עמהם, אלא שותק ומכוון דעתו אל השליח ציבור ויוצא ידי חובה שהשומע כעונה. ונכון יותר שלא ידלג ברגליו עם הציבור כשאומרים פסוקי הקדושה, ומכל מקום היינו דווקא שהשליח ציבור קבוע ויודע שצריך לכוון להוציאה מידי חובתם בכל דבר שבקדושה, אבל השומע מפי שליח ציבור שעומד באקראי ואינו בקי לכוון להוציא את אחרים ידי חובתם, אין תועלת בכך
שיכוון לצאת ידי חובה. אלא ימשיך בתפילתו, ולכן נראה שמשליח ציבור אומר הקדושה ביחד עם הקהל, וקולו לא יישמע, כי קולו נבלע עם הקהל, אין כל טעם שהיחיד ישתוק ויכוון לקדושה. ורק אם כל השליח ציבור גבוה ונשמע מתחילה ועד סוף, ישתוק ויכוון אל השליח ציבור. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.